משנה בתחילת מסכת פאה, אנחנו אומרים בכל יום, אלו דברים שאין להם שיעור. פאה וביקורים, מוהרי עוין, ומילות חסדים ותלמוד תורה. אומר על זה מעריץ בעץ חיים דף י"ג, שמילות חסדים דבג'ופה, כגון ביקור חולים ולקבור מתים אחרי עושה בוהם. אז על זה כתוב פה במשנה שהדברים האלה לא נקבע להם מידה, גבול, כמה החיוב. אבל גמילות חסדים דגמו מנה, כגון פדיון שבויים, חס ושלום, מישהו נשבע ביד אלוהים, צריך לפדות אותו, ולהלביש ערומים, לעזור לנזקקים בבגדים, להאכיל את הרעבים ואחרי עושה בוהם, יש להם שיעור. שייתן בכל פעם שטובה מסועה כזו ליודו 50 מן הרווח שבין חוסו. זה כן, נקבע לזה שיעור. מהרווחים שלו שייתן 50. רק קצת מעריץ אומר, בכל פעם שטובה מסועה כזו ליודו. לא מדבר שייתן את זה באופן קבוע, אלא מתי שזה יזדמן. הם לא יזדמן לו פדיון שבויים. ואותו לא מחייב. דאחי אמרו המבזבז על יבזבז יותר מחמש. בכל אופן, מוזכר פה העניין של השיעור, שיש שיעור של ברווחים, בכספים, ממון שאדם מרוויח, שייתן מזה, וזה גמילות חסדים, וזה יותר עד חומש. וזה 10 נולח. וכל אשר תיתן לי, אומר יעקב אבינו, 10 נו, מעשר ועוד מעשר, זה חומש. וכן הפסוק 10 כל תבוא זרעך. אפשר לומר, כאילו השעקף לו 10 מעשר ועוד מעשר. לפי הפשט אומר רבנו בהה, יש מעשר ללוי ויש מעשר עני, זה גם כן 10, זה הפשט. אבל הגמרא דורשת בתענית, דף ט עמוד א', ואומר רבי יוחנן, מה ידע חביב 10, 10 בשביל שתעשר. הבאנו את הגמרא הזאת, ככה בפשטות לומדים, שהלימוד הוא 10 בשביל שתתעשר. הסין השמאלית נדרשת כאילו כתוב שין ימנית. המהרש"א אומר על זה, פרש ככה, ויהיה תעשר לשון עושר, אבל הוא אומר פירוש נוסף, הנה מלשון מעשר. ואחי גם אמר, 10 תן מעשר משלך ותזכה בזה לעשר עודף שלך. אומר פירוש אחר, לא שדורשים את זה בשין ימנית, אלא 10 בשביל שתתעשר. דהיינו, אם אתה תיתן מעשרות, אז אתה תזכה שפעמים נוספות תתעשר. יהיה לך רווחים נוספים, וממילא תעשר אותם שוב פעם. אבל אם לא תיתן, חס ושלום לא יהיה לך ממה לעשר. החידה בספר מראית העין מביא על זה, ראיתי לרב הגדול מורר וידל צרפתי, בפירוש התורה כתיבת יד ושקדם בשם הרב"ד, בחידושי תעניות, שאין הכוונה שתקרא תעשר בשין ימנית, שהוא לשון עושר, לא זה הכוונה, לא כמו שמבינים בדרך כלל בפשטות, שזה בשביל שתעשר, אלא הכוונה 10, ובזה תודר תעשים מעשרות, וזהו 10, וזה המסיבו שתתעשר. עד כאן דברו. עוד מעט נסביר מה שהוא מתכוון, אבל למעשה זה כבר רבנו חננאל. ככה רואים הדברים שלו, הוא לא מתווכח, לא דן, לא מפרש, רואים שככה זה אצלו פירוש פשוט. 10, כלומר 10, כדי שירבה גניונך, ו10 פעמים אחרים. הרב"ד כבר בא ומדגיש את זה יותר. הפירושים של הרב"ד על הש"ס נעבדו, לכן הוא צריך להביא אותו בשם רבי וידל צרפתי, שהוא ראה פירוש של הרב"ד, כי הפירושים של הרב"ד על הש"ס
נאבדו, לא נמצאים בידינו עד היום, זה לא התגלה. ראשונים מביאים, הר"ן מביא בשמו פירושים, מביא. במסכת תענית, מביא בכמה מקומות. והוא פה מביא את זה, זה במזל. הרב"ד, זה כאילו בשם של הרמוז עובד, שיש בו, זה נאבד. אבל זה טוב, הדברים האחרים יש לו, שלא הכל עבד, חלק. אבל פירוש על הש"ס, פירוש שלם על הש"ס שלא זכינו. אבל בכל אופן, יש פה ושם הדברים בשמו, אז הוא מדגיש. אין הכוונה תעשר בשין ימונית, אלא תעשר, ובזה תמיד רוצים לעשות, וזה מסיבה שהיא תתעשר. הפירושו, בסופו של דבר, זה כן, בגמרא אתה כן תקרא כך, עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר. אבל לא שככה הוא דורש את הפסוק. הפסוק נדרש תעשר, עשר תעשר. אם אתה, איך רבי יוחנן הגיע למסקנה שעשר בשביל שתתעשר, כיוון שעשר, ובזכות זה אתה עוד הרבה פעמים תתעשר, ממילא פירושו שאתה תהיה עשיר. אבל הפסוק עצמו לא נדרש בשין ימנית. למה? מה מפריע להם? מה אכפת להם? בסופו של דבר הגענו לאותו דבר. קשה להם שלא כתוב בגמרא אל תגרה. בדרך כלל כשכתוב לימוד בשנים את הקריאה של הפסוק, אז אומרים אל תגרה, צריך להגיד עשר תעשר, אל תגרה תעשר, אלא תתעשר. לא כתוב. אז אם לא כתוב, משמע שלא זה מה שרבי יוחנן רצה להגיד. הפסוק הוא תעשר. אבל בעזרת השם אולי בהמשך נראה אולי שנפקא מינה אפילו לדינה בעניין הזה. אבל בסופו של הדבר לכן הוא יתעשר. ככה הוא בעצמו מסביר החידה בהמשך. ובהנה יחו דאיכי במשמע שדורש תעשר לשון עושר. אבל אלא אמר אל תגרה תעשר, אלא תעשר. על דרך שאמרו אל תגרה ושום דרך, ראינו ביש עליהם, זה פסוק בתהילים, אז הגמרא דורשת ושום דרך, לשון כל השם דרכיו, לשון שומה. אז אל תגרה, אז אפילו שזה, אל תחשוב, אולי היינו חושבים שזה לא בסין ושין נאמר. זה כאילו זה דומה, פה לא צריכים להגיד אל תגרה. בדברים אחרים, אל תגרה בונויך, אלא בונויך, כן זה מובן. אל תגרה הליכות, אלא הלוכה, זה מילים אחרות. אבל שין וסין הייתי חושב, לא, אומר לא, אפילו גם בסין ושין רואים שהגמרא אומרת אל תגרה. למה פה לא כתוב? וכן אמרו בפסוק הזה, אל תגרה חפש את ירושלים, אלא חפש, בשין, לשון חירות. הרי זה שרוצה לדרוש, אפילו על סמל שהוא יומין, הוא אומר, אל תגרה. מדסותה, מה שהגמרא פה לא אומרת את זה, מה כפירוש הוא רב, זה מה אומר. אחר כך ממשיך החידה בפסקה הבאה. והיה כתיב לו תנסו את אדוני, מלא אחי אמר רבי ישעיה חוץ מזה. שנאמר הביאו את כל המעשר על בית האוצר, ויהי טרף בביתי ובחונון אינו בוזת. יש לחגור. מה טעם התיר הקדוש ברוך הוא לנסות במעשר? וסדקו לדעת הטור, מה שאין כן בכל המסוות. מה משתנתה המצווה הזאת מכל המצוות שבתורה? כל המצוות שבתורה יש איסור, לאו. היה צריך לתת זה מלגות, לולא שזה לאו שאין בו מעשה. שהאדם חושב, לא לנסות, אבל בעצם זה לאו, איסור דאורייתא. ובמצווה הזאת מותר. להבין מה השינוי. אז במעשר הוא צדקה לדעת הטור. הטור ביורד דעת סימן רשימה מזין סובר לאו דקה מעשרות, גם צדקה. גם הרדב"ז, בפירוש שלו על כל מתנות עניים פרק 7, אני אומר גם צדקה, אין הבדל. אבל בית יוסף כותב שהגמרא לא משמע ככה. בגמרא משמע רק מעשר. בדרך כלל ככה נוקטים הפוסקים. שבצדקה, סתם צדקה שאדם נותן, שזה הרבה פחות מאשר מעשר, שזה חובה. מעשר זה לא חובה. מעשר קיימלן, להלכה ככה נפסק, שזה לא חיוב דאורייתא, ואפילו לא חיוב דרבנן, למרות שיש דעות כאלה, אלא שזה הנהגה טובה, שיש על זה הבטחה של ברכה. אז צדקה, שזה לפי הדין, מעיקר הדין שלישית השקל בשנה, שזה פירושו 256 פרוטות, יוצא שהאדם, אם אדם נותן כל יום צדקה, נגיד בשחרית, כל יום נותן, אז בטח הוא יצא את החובה. צדקה זה את החובה. אבל מעשר זה הרבה יותר טוב, הרבה יותר חשוב, אבל זה פירושו, זה צדקה מורחבת. זאת אומרת, זה בעצם אותה מצווה, אבל זה גדרים אחרים. אז הוא שואל מה הסיבה, יש לחקור, החידה עונה, אפשר לומר, כי תשאלו ויודעו על לבונו, הקדוש ברוך הוא יתברך, הוא יודע כמה זה קשה לאדם לתת כסף, זה דומים, תרתי משמע. תוקף יסר הרע על לחם בעודם ומנועים לעשות סדקה. דחוס על מומנה, וקושה לו למומנה לא עניים. בכל גובל דנו, מסוד הסדקה היא פינת יגרת והיא חשובה ככל המסוד. זאת אומרת, היא שקולה, זה במדרגה כמו כל המסוד.
ועוד במעשה הסדרגו ישאלו לשכינה. ועוד אם זה מתגורר בזה ג'ולה, לבורר רפח ניסוסין, ושישלום לבורר טובה ג'ולה, וכו'. מצד שני, אי אפשר להכחיש שיש לימוד שזה כן קשור עם עושר. מי שיראה במדרש ג'ודל על הפסוק הזה, פרשת ראה, דף רצ"ט, אומר במדרש ג'ודל ככה: עשר תעשר, עשר שלא תתחסר, עשר בשביל שתתעשר. אני יכול אולי פה לקרוא תתעשר, אבל הוא אומר בהמשך, אומר הקדוש ברוך הוא, עשרת שלי ואני מעשרת שלך. אי אפשר לקרוא פה מעשרת. הקדוש ברוך הוא אומר לנו, את העשרת שלי. מה פירוש? אני נותן לך רווחים. זה גם המצוות השמיטה. האדם חושב שהוא בעל הבית. זה הטעות של כל האנשים. חושבים שזה שייך להם. זה לך, לא, זה שלי. אבל נתתי לך, תעשר. ותיתן לכהנים, תיתן ללוויים, תיתן ללומדי תורה, תיתן לעניים, לנזקקים, תיתן למצוות. ואני מעשרת שלך. אז אי אפשר פה לקרוא מעשרת שלך, על כל פה חייבים לקרוא מעשר. זה מדרש ג'ודל אומר, והמקור שלו, זה כתוב פחות או יותר המילים האלה בפסיקתו דרב כהנא. אז אם כן, אין ספק שפה שיש לימוד, שיש פה דרשו של לעשר. בכל אופן שיש דעות כאלה. ואולי אפשר לומר שיש פה רמוז בפסוק ככה. דהיינו, עשר תעשר את כל דבר זרעך, יעשה עשרת שנה. דהיינו, יש פה פה דיבור. הקדוש ברוך הוא פונה אלינו. כל אחד אומר לו, עשר. אז אנחנו אומרים לו, ריבונו של העולם, טוב, אנחנו נעשר, אבל אתה תעשר. הוא, הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו, ואנחנו אומרים, ריבונו של העולם, בסדר, בזכות זה אנחנו נקיים, אבל אתה תעשר. ולא סתם, ולא אפשר להגיד בלשון קל, תעשיר, ברכת הדנאי תעשיר, לא, זה תעשיר, זה כשיש דגש, זה בא לחיזוק, עושר גדול, ברכה עד בלידה. ידידנו הרב נתנאל קרני הפנה אותי לספר מאור ישראל. לא עיינתי בו, כי הנושא של מעשר כספים זה נושא שיש עשרות, אולי מאות ספרים שמדברים עליו. אבל הוא אמר לי לעיין בו, אז עיינתי. בנושא הזה הוא מביא מה שכתוב באחרונים. גבורות ארי, לפני כן בעיון יעקב. הרי הגמרא אומרת, אשכחי רבי יוחנן ליונה גודלש לגיש, אמר לי אמא לי פוסוגוך, אמר לי עשר תעשר. אמר לי, ומה עשר תעשר? אמר לי עשר בשביל שתתעשר, או תתעשר. אמר לי מה נולך? אמר לי זיל נשיא. הם שואלים, מה פירוש? מה זה מנולך? אני לא דורש ככה את הפסוק. אלא מה? היה, נכון, אתה דורש את הפסוק, אבל מי אמר לך לדרוש ככה? אפשר לדרוש דרשה אחרת. הגמרא הרי במסכת ראש השנה דף ח' הפסוק הזה יש לימוד אחר. עשר, תעשר, אחד למעשר בהמה ואחד למעשר דגן. ישנהו כמה מעשרות. אז זה לא חייב לדרוש דווקא עשר בשביל שתעשר או תתעשר. אז אם כן, לכן הוא שואל, מנה לך? מה, בגלל הדרשה, בגלל הכפל הלשון, זה מה שקשה? את הכפל הלשון אפשר לתרץ בצורה אחרת. זה לא מוכיחה. מה רבי יוחנן בכל זאת סובר? רבי יוחנן לא. רבי יוחנן כן סובר שזה כן הלימוד. למה? כי אחרת כתוב עשר. למה כתוב עשר תעשר? למה יש שינוי? אז למה זה ברור תתעשר? אם היה ברכה להגיד עשר מעשר דגן, מעשר בהמה, עשר. כמו שיש לימודים כאלה בגמרא, חסך וכו'. ועיין המרן החידה בספר דבש לפי, בשם מביא את רבת, שאין הכוונה להפוך תיבת מעשר בסין שמאלית, להתעשר בשין ימנית, אלא הכוונה שיעשר ועוד יזכה לעשר כהנה וכהנה. אז בעצם, אז הוא מעיר שלא צריך לציין את הרבי וידל צרפתי, זה בעצם כבר רבנו בחיר. רבנו בחיר על הפסוק כבר הביא את הרבת הזה, אם כי הביא אותו בסגנון אחר, אבל זה בסך הכל זה בעצם אותו התוכן הדברים זה אותו דבר. הוא מביא את הרבת בפירושיו למסכת תענית, שכתב את זה. עתים לבינה כתב, מה שדרשו עשר בשביל שתעשר, קושי גסות לומר דהיינו סין שמאלית בשין ימנית. לא מסתבר להגיד שזה הלימוד הוא ככה.
ועיין בפסיק הזה שהובא בערוך, אז גורבוני לחמי לאישי, שמה כתוב כבוסים בנשונה, ושמי דורשים בשין ימונית. מה זה כבושים? מה זה כבושים? שעל ידי הכבשים מכבשים העוונות, זה כובש את העוונות. דהיינו, על ידי זה הקדוש ברוך הוא מוחל לנו. אמרו להם בית הלל, ראינו גורם כבשים בסין סמני. אלו, אז מה נגיד, מה למה כתוב כבשים? שהם כבשים את העוונות, שהם כיבוס, מכבס, כאילו מנקה. את הכתמים של העוונות זה מוריד. משמע שלפי דעת בית הלל, אין להחליף סין סמלית בימנית. בית הלל הרי טוענים על בית הלל, מה אתם דורשים כבשים? טוב, אבל אולי יש הבדל. יש הבדל, זה לא דומה פה. פה יש כפל לשון, פה כתוב 10 תעשר. אז הם כן דורשים, אבל שם כתוב רק כבשים, אז מה אתה דורש לצאת כבשים? אבל הוא מביא פה המון מקומות שמצאנו בש"ס, שדרשו משין ימני לשמאלי. אל תקרא בסובע יולין, אלא שבע יולין. שבע, דהיינו, אם אדם יש 7 ימים לא חלם, סימן שמהשמיים הוא נקרא רע. אל תקרא מראשו, אלא מראשו, מראשו כאילו זה גם מואר, התורה מאורסת לנו. אל תקרא בפורש שדי, אלא בפורש. הרבה דברים, המסכת מגילה זה בסביבה, אל תקרא 70 בלחם נזכרו, אלא 70. 70 הבנים של המן שנהיו מחזרים על הפתחים. אל תקראו בשוחד אלא בסוחד, אל תקראו שוחדי ילדים אלא סוחדי. אבל בכל המקומות האלה כתוב אל תקרא. אלפורס לא רעב לחמך, זה שאומרים לשון פירוש, דוגו בלב איש ישחנו, יסיחנו לאחרים, וכו'. יש עוד הרבה לימודים, כי הוא עושק יוהל אל חכם, זה הוא עוסק בסור כסיפור, הוא עושק יוהל אל חכם. עושק, אל תקרא עושק, אלא עוסק. אדם שמתעסק עם צורך כציבור, ממילא החכם הזה, כמו שהוא טרוד בצורכי הרבים, אז ממילא זה מפריע לו לחוכמה שלו, שהוא לא יכול להמשיך, זה עוצר אותו. וכו'. יש אל תקרא כתוב סלו בסין, דורשים את זה לשון שלווה, וכו', יש הרבה לימודים. אבל צריכים לדעת, הכלל בכל הדברים האלה, שלא סתם חז"ל דרשו אל תקרא כך אלא כך, יש איזה קושי, יש איזה קושייה. אז כן. אז יש איזה משהו מפריע, צריכים למצוא, כל פעם שיש דרשת אל תקרא כך אלא כך, זה פירושו שלפי הפשט יש משהו לא כל כך מסתדר, ולכן אז יש פה לימוד שצריך להתעמק בו, ועל ידי שאתה דורש אותו בצורה הזאת, אתה מבין למה נכתב הפסוק הזה בשינוי. הבאנו בשיעור הקודם את החידושי המלבים על הש"ס. שהוא מפרש פה קצת את הגמרא, הפוך ממה שבדרך כלל ממה שמבינים, או כמו שרש"י מפרש. הרי פה רבי יוחנן פגש את הבן של ריש לקיש, יונגו, היה עוד ילד קטן, אבל חריף, לפי מה שרואים פה בעניין הבא אחרי כן, גם כן על הפסוק, וואלה אדם תסלב דרכו, ועל אדם יזעב לבא. אז הוא שאל אותו, מה הפסוק שאתה לומד, אמר לי פסוקו, אמר לי 10 תעשר. אמר לי, ומה 10 תעשר? אז רש"י מסביר שהינוקה שאל את רבי יוחנן, אבל הוא מסביר שזה שרבי יוחנן שואל את התינוק, אז יוצא זה הפוך. אז נראה לפי זה איך המהלך של הגמרא. אז רבי יוחנן שואל את התינוק, מה זה 10 תעשר? אז הוא אומר לו 10 ושתתעשר. אז התינוק ענה לו את התירוץ הזה, משמע שרבי יוחנן לא ידע את זה. כאילו מה שכתוב לנו בגמרא שהוא דרש, לכאורה מה שכתוב קודם, זה כאילו יצא לכאורה שזה אחרי שהוא שמע את זה מהתינוק. והתינוק אמר את זה בשם ריבו. אמר להם מנו לך, אז הוא אומר לו זיל נשיא. אז רבי יוחנן, לפי זה רבי יוחנן שואל אותו, מי שר אל הנשיא ולקודשו ברכו, כתוב לו את הנשיא, אז הוא אמר לו, איך אמר רבי יוחנן, חוץ מזה, הביא כל המעשר על ביתו עשה. מעניין, שלפי זה רבי יוחנן לא ידע את כל זה, לפי המעלה, כן, אבל הוא הביא לו את הפסוק. אז הוא אומר לו, בסוף, יהוו מתנו הדם, לא אבו סרח, לא יכול שהיו ריבך. זה קצת מוזר הפירוש הזה, כי א' מה זה יהוו, אם רבי יוחנן אמר יהוו מתנו הדם לפסוק במלאכי, יש למה אם זה התינוק עונה, זה מובן, הוא למד עוד בינתיים את התורה, הוא למד ספר דברים. מלאכי, תראה 10, הוא עוד לא למד. אז הוא אומר יהוו מתנו הדם, התינוק הזה חריף, הוא אומר לו, רבי יוחנן, תשמע, אני שאלתי אותך שאלות, ענית לי את הפסוק בשם, כתוב את הפסוק, ובחנוני נו בוזות, אומר אדוני סבות, אם לא אפתח לך,
אז יש פה דיוק בפסוק, ובחנוני לא בוזר, אז אני מבין חוץ מזה. אז אם אני הייתי מגיע לפסוק במלאכה, עוד לא למדנו את הפסוק הזה בתלמוד תורה, עוד לא למדתי את זה אצל המורי, אם הייתי יודע, אני לבד לא הייתי צריך אותך ולא את הושעיה ריבך. אז אם התינוק אומר את זה, זה מובן, שהוא אומר לו, אבל רבי יוחנן וכי רבי יוחנן לא הגיע לפסוק במלאכי. זה קצת משונה. עכשיו, אבל למה הוא אמר לו את זה בצורה של תקיפה? זה הסברנו, יש ריש לקיש, אבל יותר מזה, רבי יושעיה הוא הרב של מי? רבי יושעיה הוא רבו של רבי יוחנן. מצאנו הרבה מקומות בש"ס שרבי יוחנן היה רבו של רבי יוחנן. אז לפי דבריו, מה הוא אומר שיושעיה זה הרב של התינוק. לא, הוא לא הרב של התינוק, הוא הרב שלו, של רבי יוחנן. אם התינוק אומר את זה לרבי יוחנן, זה מובן. יש למשל להביא מסכת העירובין. מי שיראה בספר סדר הדורות, מביא הרבה מקומות, גם בבבלי, גם בירושלמי, שרואים שרבי יושעיה היה רבו של רבי יוחנן. למשל, גמרא בעירובין דף נ"ג, אומר רבי יוחנן שמונה 10 ימים גדלתי אצל רבי יושעיה, ולא למדתי ממנו אלו דבר אחד. ולא ניכנס לזה, פה אחר כך הוא אומר ש12 תלמידים ולמדתי לכל אחד ואחד. הגמרא עושה חילוקים, והתוספות במקום אומרים, מביאים גמרא במסכת יבמות, בעמנה רבי יוחנן מרבי יושעיה, פסוע דקו כהן, אז אומר התוספות, אז רואים שהוא כן למד את רבי יושעיה, אז אומרים לא, ב18 ימים האלה הוא לא למד, אבל בימים אחרים הוא כן למד. בקיצור, רבי יושעיה זה רבו של רבי יוחנן. אז אי אפשר לעבד פה את הפשט ואת המהלך הזה, גם לא מסתבר שכל זה רבי יוחנן למד מהתינוק, הפוך, רבי יוחנן עונה לשאלות של התינוק, אז רק התינוק ככה יגיב. אבל זה בא על חידושי המלבים על הש"ס, אמרתי לכם בשיעור הקודם, והרב משה יפה העיר, שכבר עמדו על זה, אני לא ידעתי על זה, כי אני לבד הרגשתי בזה, אז הלכתי לחפש בספרים ומצאתי דבר הפלא והפלא. אמרתי לכם שנראה לי, לא עיינתי במקומות אחרים בספר הזה, בעיון, אבל פה קצת נראה שהוא לקח את המלבים על הפסוק הזה בספר מלאכי, וגם את הפסוק אחר כך, יובל לבן ספר דרכו שזה בספר הגמרא, ועשה מישהו עיבד את הזה ועשה כאילו חידושים בשם המלבים, עושים דברים ועשה הקדמות ושתל את המלבים, מה שיש לנו במלבים על התנ"ך, והוא הלביש את זה על הגמרא. ככה זה היה נראה לי, ובפרט רואים שהוא שינה את ההבנה בגמרא, כמו שאמרנו, ראינו שהמלבים מביא את הגמרא כאילו נראה מתוך הזיכרון, אבל הוא סידר את זה כאילו כן מתאים עם הגמרא, בכל אופן כתב דברים בשם המלבים שלא כתובים במלבים. מאיפה זה? כמו חיפשתי, תשמעו דבר הפלא ופלא. יש קובץ ישורון, קפה, דף תשל"ד, תשמעו מה שכתוב פה. כתוב ככה. תלמוד בבלי, הכותרת, זיופים ועיוותים של המדפיסים בספרי המלבים. שמעתם? יש כמה וכמה דברים כתבו בשם המלבים, דברים מזויפים. וזה אחד מהם. תלמוד בבלי כפי המלבים בספר ילקוט שלמה, על מסכתות הש"ס, נתפסו על ידי הרב שלמה דרליך כליקוטים מכל ספרי המלבים, בלי ציון מקורות. הוא הכניס דברים מהמלבים, הוא לא ציין אפילו מאיפה הוא לקח. זה ילקוט שלמה, זה המהדורה הראשונה. אחר כך זה השתנה, נתנו לזה את השם חידושי המלבים על הש"ס. אבל זה כאילו מהדורה בת. הסופר, הרב בנימין קלוגר מספר, שבשנת בחרותו, כשהיה מגבאי אוצר הספרים בישיבה, הוא ראה מודעה של הרב שלמה דרליך על חלוקת ספרי ילקוט שלמה בתלמוד בבלי עם מלבים חינם. כשהוא עלה יחד עם חברו לביתו של המוציא לאור, הוא העיר להם פנים, הוא נתן להם את הספרים, בכבוד, נתרם להם. שאלו אותו הבחורים, הבחורי הישיבה שאלו אותו, מאיפה יש לך חידושי המלבים? מאיפה הדפסת את הספר הזה? השיב להם בתמימותו, שימו לב, מדגישתם, בתמימותו. תקשיבו טוב, משנות נעוריי אני שקוע בלימוד ספרי המלבים. כשישבתי ללמוד את המסכתות, כתבתי מה שאני יודע שהמלבים היה אומר כאן. זה מדהים. אבל טוב שהם כתוב שזה בתמימות, זה לא היה מצידו ברשעות. זה לא, כן. הוא אומר, אני מעוד שאני בחור, אני רגיל ללמוד את הספרים של המלבים. אז עכשיו, כשאני לומד גמרא, אז אני חושב, מה המלבים היה אומר? אני יודע מה המלבים. בטח, הוא היה שואל ככה ועונה ככה, אז הוא אומר לך, הדפיס את זה על שם המלבים. ככה אני יכול להדפיס חידושי המערכת על הש"ס. אני אתחשוב, מסתם ככה היה שואל, ואחר כך הייתי מביא איזה פסקה שם, ואיזה שורה ממנו, והלכתי משמה, כן, אתם מבינים, הוא היה רגיל בספרים של המלבים,
ואז הוא חשב, הוא בטוח שמה שהוא יכתוב בשמו, זה מה שהוא היה אומר. ואז כן. לכן הוא לא ציין מקורות. כן, נכון. מן הראוי, אבל יש הערה פה, מן הראוי לציין שישנם מן המובאות בספרים שמקורם אכן בספרי המלבים. זה נכון, בכל אופן בנושא שאני למדתי, השתוממתי. יש פסקה של מספר מלאכי, ויש פסקה מספר של המשנה, ובאמצע חיבורים של דברים, הוסיפו לו דברים. אז הוא כאילו בנה את זה על יסוד דברים קיימים, אבל השלים דברים, ובלי להגיד לך מה המקור ומה זה החידושים שלה. אבל זה היה בתמימות, הוא אומר שהוא עשה את זה בתמימותו, הוא היה בטוח שזה ככה. אבל בכל אופן צריכים לדעת שאין לזה ערך, שזה לא מוסמך, שכבר ראיתי הרבה ספרים מביאים, חידושי המלבים, והם לא ידעו, חשבו שזה ספר כאילו כביכול המלבים כתב את זה. אז חכמים יזוהרו בדבריך, שמא ישתו, במובן שיתלו דברים לא בשם מי שאמר אותם. לגבי פעול עשה בשביל שתתעשר. כן. המשמעות שלנו כאילו שהאיש יתעשר. אם יהיה לו 1,000, יהיה לו 100. קצת קשה לתל עשר בשביל שתעשר. דהיינו שיהיה לך עוד רכוש, וממילא יהיה לך עוד המעשרות. עשר משהו כאילו שהוא יתעשר. הבן אדם? לא, לא, לא. לא. בפשט. כן, כן, לא, כן רצו להתאים את זה למילה תעשר. רצו תעשר, כאילו, איך זה נכנס למילים. אולי זה מתאים גם למה שיעקב אמר. כן. בכל אשר תתענה, 10 אמר. כן, נכון. אבל כתוב פעמיים. נכון, כן, שם מסבירים שזה הכוונה מעשר ועוד מעשר. כן, שם אי אפשר להגיד לשון עושר, שם לא הביאו אותו בזה, כי יעקב אבינו מדבר. אבל פה אפשר לדבר שזה על הקדוש ברוך הוא. למשל להביא שולחן ערוך מקוצר, חלק יורד תורה ומסורת. אמרנו שבזכות העניין ההנהגה של המעשרות יש הבטחה שהאדם מתעשר ומותר לנסות את השם. כתבנו בעיני יצחק על ההלכה הזאת, דף רס"ב, סימן קס"ט, הערה מ"ב. ואם יראה שאף על פי כן אינו מתעשר. הרבה אנשים שואלים. כנראה אלה שמתעשרים לא שואלים. הם ברוך השם, יש להם זה, הרוויחו ברוך השם, הסתדרו. אבל לפעמים הם מספרים חסדי השם ונפלאותיו. אבל יש אנשים שלא, לא ראו ברכה בכסף. לא עושר, ואפילו במצב של פחות או יותר דפוגים. טוב, אז מה עושים? יש הרי הבטחה. איך מסתדרים עם זה? כתבנו ככה, יש אומרים שיתלה שיש עוון המעכב. כי אשר יאהב אדונו יוכיח, וסחורו סופון לו עד לעולם. כי עוין לאמירי בתענית שמה ובין ידע שמה ומתי משה עמוד מה חלק שני. אבל זה נראה דחוק. שאם כן, שוב אין בחינו ברורה. אם העניין הוא שבגלל עוון שמעכב שלא יהיה לו עושר, אז אם כן, אז איך נגיד שאפשר לנסות את השם? שיש עוון המעכב, למי אין עוונות? אפילו משה רבנו חכמים אמרו שיש לו 6 עוונות. אז כל אחד לפי מדרגתו. אז אם כן, אתה עוון מעכב, אז איך תנסה את השם? יש עוון שמעכב, אז לכאורה התירוץ הזה חלש. לכן נראה לעניות דעתי לי שיש קצת ולומר, לפי שיודעים בשמיים כי עושר זה יהיה חלילה לרעתו. יש עושר שאמור לבעלה ולרעתה, רעה אחרת השם. אם הוא יתעשר, זה בסופו של דבר הוא ינזק. והעיל לכל הפעול שלא יתמודדו נפסו ועל כל פנים שיתבורכו. ויותר מתקבל את הרץ, כי מי שאינו מתעשרים הוא מפני שלא תקדגו בחשבון. לפי דעת הסוברים, שלא רק שאין לפחד מן המעשר, אלא גם להוסיף, כי יש בו סוד. וזה מפורש בתשובת הגמל מואר מתתיהו שהביא כאן את זה ג'ללו, כי כדי שיהיה המותר לנסות השם יתבורך בו, ושיזכה בו זה למעלת העושר, צריך שיעשה חשבון, גם מהגרן, ולא רק מהרווח, ומכל עשורו יפריש אחד, לא פחות ולא יותר. ואם יש שוער איזה מותר שאינו מגיע לחשבון עשורו, ניחמנו בכיסתא בזה ולא ערבנו עם השוער. לכן מבואר בצוואת ראשון חליף שהסגולה היא דווקא באחד מעשרה. ועיין בספר מעשר כתבים בשם הגר"א מוולוז'ין שהגר"א אמר כי השומר מעשר מובטח מן ההיזק והשומר חומש מובטח לשכר. בדרך אמונה כתב בשמו השומר חומש מובטח שיתעשר. מוכח שסובר שעל מעשר בלבד אין הבטחה שיתעשר. ואולי דעתו שההבטחה שנאמרה על מעשר היינו דווקא מתבואה ולא מכספים. זה ערך היום. יש פה 5-6 תירוצים על השאלה.
על השאלה הזאת. א', שיש עוון שמעכב. עוד מעט נראה את העניין הזה ביתר הרחבה. ב', עושר שאומר לבעלו לרעתו. לא כדאי לך, לא כדאי לו עושר. שלישית, הוא לא דייק בחשבון. הסגולה של המעשר לפעמים דווקא הם מדייקים. פירושו לא פחות, לא רק לא פחות, גם לא יותר. ואם יותר זה צדקה. תירוץ רביעי, שאולי הוא לא עשה, נתן חשבון מעשרות מהקרן, הוא נתן רק מהרווחים. צריך לעשר גם את הקרן. דהיינו, אדם קיבל ירושה, 50,000 שקל. עכשיו, את זה הוא משקיע. אז לא רק מהרווחים הוא צריך להפריש מעשרות, אלא גם הוא צריך להפריש את הקרן. הוא צריך לתת 5,000 מהקרן. כן. זה דבר אחד. תירוץ חמישי, שזה אמרנו שלא דייק. תירוץ, כן, עוד תירוץ, שזה ההבטחה היא רק על חומש ולא על עשירית, ככה מובא בשם הגר"א. או שזה העניין של הברכה, ההבטחה היא רק על תבואה, דהיינו מעשרות שנותנים מתבואה, מעשרות שנותנים ראשית דגון אחותי ראשך וישרך, ולא מכספים. נתחיל מהסוף. זה ביורה דעה, סימון רמז, סעיף ד' מורן כותב ככה: الصدقة بحالة جزيرة الكوشوت وبروعات تصل من موه كما شعر على الصورفي. ורמה מוסיף, והיא מעשרת, ואסור לנצל הקדוש ברוך הוא כי אם בדברתו שנאמרו ובחונוני נובוזות. ויש אמרים דקות מדינת מעשה מותר לנצל הקדוש ברוך הוא, אבל לא בשביל צדקה. אומר פתחי תשובה, בסעיף קטן ב', עין בשירת יעבד שהשיג על הרמה. דבריו משהו שמעשר כספים, דנהוג על מה הידן הגאי, באמת זה אינו, לא נאמר זה על מעשר כספים. לא שירה לנסוי יעבד, אינו לא צדקה. אחר כתב הגאון בעל שני לוחות הברית, דווקא במעשר תבואה הוא זה שרה לנסות, אבל לא במעשר כספים. ואין נתקיעו בספר משנת חכמים. אז זה שיטות, לפי דעתם, אז הנה לכן, על זה לא נאמר הבטחה, והקושייה בעצם היא בכלל לא מתחילה. אבל צריכים לברר בעיקר את התירוץ הראשון. שיש אומרים שיתלה שיש עוון המעכב. מה המקור? המאיר בתענית, ובני יהוידע ומטה משה. את המטה משה הבאנו בשיעור הקודם, על הפסוק במשלי. יש סמיכות שמה, כבד את אדוני מהונך, אומר ראשית כל תבואתך, ואחר כך כתוב, וימולו אשמך סבא, מוסר אדוני בני אל תמאס, ואל תגדו תחתו. דהיינו, יש הבטחה שימולו אשמך סבא, אבל אם תראה שזה לא מתקיים, אין לך מה לדאוג. מוסר השם בני אל תמאס ואל תגדו תחתו, יש לך, הקדוש ברוך הוא, צופן לך את השכר לעתיד לבוא, וזה כפרת עוונות, מה שהוא מפסיד. מוסר השם בני אל תמאס. זה אמרנו בשיעור הקודם, ומי שיראה מעם לועז מביא גם את זה בשם רבנו יונה, וספר כסף צרוף. אף על פי שהבטחתי לך מכל דרוג, אם יבואו עליך ייסורים, אל תבעט בייסורים, אל תוגס בדחת, תקבל מאהבה, כי תשאירי אבא שם וקיח. וזה דבר מופלא במעלת הביטוחן. שאפילו אם רואה אדם שהוא נותן צדקה ובכל זאת הוא לא מצליח בעושר שבאים עליו ייסורים, אל ימס מוסר השם, וידע כי הוא לא טוב אותה. ואל יוגס בדחת, וזה לטהרו ולהגדיל שכרו בעולם הגמול. כי שלוות העולם הזה לא נחשבת כלום. וימי האדם כצל עובר, וסופו כלא היה, אילו חיו 1000 שנים. ויפה שעה אחת של דברת רוח בעולם הבא, מכל חיי העולם הזה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. רבנו סעדו ג'והן מפרש ככה: ראוי שהעבודות של האדם לאלוהיו יהיו במבחר גניונו. התפילות בתחילת היום. מתי התפילה? ישר על הבוקר.
למה? כי זה הדבר הכי חשוב, בהתחלה. שיקר בעיני האדם שיתעסק בו בצרכיו. אדם רוצה, דבר ראשון, רוצה להתעלם הדברים החשובים לו. אבל את הדבר הראשון תן לקדוש ברוך הוא. וכן נתינת הצדקה בשילום הנדרים ממבחר מעותיו. בכל מבחר נדריך. וכן מה שנאמר במצוות השמעיות, להקדיש בכורו אדם בהמו גם יחד. אמו לו סומך או סובה. תשמעו, אל תדמה בלבכו שאתו מאבד מה שאתו מקדיש להשם. אתה חושב, אני נותן, זה הפסד. זה קטורת על האש, שמים, מה זה נותן? או אני נותן לכהנים, נותן ללוויים, נותן לעניים. תדע לך, בכך אתה מרוויח פי כמה ממה שנדמה לך שאיבדתו. לקוח נאמר וימו לו הסומך או סובה. שאין מסחר מורווח מזה. זה ההשקעה הכי טובה, מה שאתה נותן. אתה נותן להשם כפי יכולתך, והוא ייתן לך כפי יכולתו. יכולת של השם לא מוגבל. הייסורים שעושה השם יתברך, יתרומם שבחו בעבדיו, זה צדק ואין בהם עוול. לפי שאינו עושה זאת כי אם לאחד משתי סיבות. או למורג עבירות שגודמו, ולחלט, יש עבירות שצריך לכפר עליהם, שיגמרו, לא ימחקו. או כדי לשלם לו ג'מול הסבל שסובל הסדיק את הניסויין. אלו שהדבר איך שיהו לתעלה. כמו שהאב עושה בבנו משהו להצלחתו. או כדי להסלג מחלתו והשקעתו רפואות המרות מרפואות צנועות או כדי ללמדו ספר. זהו, עובד בן ירצה. זה כאשר יסר איש את בנה, אדוני לא יכול מייסר הכל. יש מפרשים ככה, מביאים בשם הגר"א. הרי המשנה במסכת במדלגין. המחבת הנר מפני שהוא מתיורה, מפני גויים, מפני לסדים, מפני רוח רעה, בשביל החלש הישן, פוסול. מחבא מפחד, זה מלאכה דאורייתא, אבל פיקוח נפש, פחד שלא יראו אותו בחושך לסדים, להיעלם. כוחוס על הנר, כוחוס על השמן, כוחוס על הפתילה, חייב. אם הוא עושה את זה בגלל שהוא חושש שהנר ייבקע מהאש, כוחס על הנר, כוחס על השמן. בשביל מה שהשמן, אין לו שימוש עכשיו, הוא הולך לישון, עוזב את המקום הזה, בשביל מה שידלוק שמה. אז הוא מכבה. למה? חבל על השמן עוד כמה שקלים, אז הוא עולה. כוחס על הפתילה, חבל שהפתילה תשרף. חייב. זה לפי מנדבר שמלאכה שאינה צריכה לגופה, חייב. שאלה, מה זה כוחס? כוחס על הנר. מה זה הכף? חוס, הוא כאילו חס, הוא חס, הוא מתקמץ. יש מפרשים על זה כמה וכמה פירושים דחוקים, אפילו זה פלפל עליהם. אומר הגר"א, פירוש הפלא ופלא. מה זה כוחס? כוחס על הנר, פירושו, נדמה לך שאתה חס. אתה חושב שעל ידי שאתה תכבה, תרוויח את השקלים האלה? הרי הכלל הוא כתוב במסכת ביצה, הוצאות שבת ביום טוב, אם מוסיף, מוסיפים לו, אם פוחד, פוחדים לו. אז אם כן, על ידי חילול שבת, ואין חס ושלום, שאדם לא יעלה בדעתו שהוא חס ושלום, זה גורם לו הפסד. לכן כתוב, זה כוחוס, כוחוס עלינו, אתה נדמה לך, זה נדמה לך ככה, אבל לאמיתו של דבר זה לא ככה. אז זה, אדם שנותן ממעשרות ומפריש את המעשה, הוא חושב, הוא חבל, הפסדתי פה, הפסדתי את העשירית. אז הפוך, למעשה, כמה שהוא מוסיף, מוסיפים לו. זה ההשקעה, זה המסחר, זה הרווח הכי טוב. שזה הרווח הכי בטוח. יתר הכסף, מי יודע איך הוא יגיע. אבל זה בטוח שזה שמור לו במקום שאף אחד לא יכול לקרוא. אבל אמרנו שהמאירי אומר את זה. שאם יש עוון, אז זה מעכב. וגם הבן יהוידע. המאירי, נתן עם הבן יהוידע זה יותר פשוט. הוא שואל את השאלה. אמר להזיל נשיא, מקשים, ויש שנותנים מעשר ולא מתעשרים. שימו לב. לא אומר שלא, יש כאלה. לפי המציאות אנחנו יודעים הרבה אנשים שנותנים מעשר ולכן הם כן מתעשרים. אבל מה נענה על אלה שלא מתעשרים? תרץ בני ידידי כבוד הרב יעקב. לאלו החטא ג'ורם להם, נמנע מהם או עושר או לא על ידי המעשר.
ולכן ביונגו שאינו בר עונשין בוטח לבושר רבי יוחנן. אם עליך אומר לא, עליו הוא לא בטל, למה זה תינוק, הוא קטן, למה הוא לא בר עונשין, אז הוא ילד קטן. וככה אמר לו זיל נשיא, ככה הביא בשם הבן שלו, הוא לא כתב על זה כלום, אם הוא מסכים לזה או לא מסכים לזה, אבל זה ככה דרכו של רבנו יוסף חיים. בבן אדם הוא מביא הרבה תירוצים, הוא מביא חידושים, עשרות מקומות. עיינתי, ראיתי, הוא לא אומר כלום, הוא לא אומר הוא מסכים, חולק, לפעמים הוא אומר תירוץ נוסף. אבל פשטות, אם הוא מבין את זה, הוא מסכים, כאילו הוא לא מעיר על זה כלום, רק הבן שלו אמר את התירוץ, הוא כתב את זה בשם הבן שלו. אבל לכאורה, זה כבר כתוב במאירי. המאירי אומר ככה, כתוב בתורה, לא תנסו את אדוני אלוהיכם. ועיקר עניינו בו על נביא שכבון התפרסמו נבואתו על פי אותות הידועים על זה. ושעיר עלו נביא ויום מלך בדרכים הישורים שאדם חייב להאמין מבואתו. ושלא להרעו ושלא לנסות יותר מן הראוי. ועם כל זה נכללו בלא זה עניינים אחרים. לא רק העניין הזה לא לנסות נביא, אלא גם לא לעשות מצווה על מנת לקבל פרס עליה, עד שינסה השם בכוח. כלומר לראות אם יעשה מסוע זה, אם יתשומר עליו, אם לא. ואף על פי שהתורה מיעד סוחר עליהם. ואומרו אם בחוק כזה תלכו, ולא תתרש ממך. אז אם כן, זה... מצד אחד התורה אומרת כן, אם בחוק כזה תלכו, ולא תתרש ממך. אז זה יש הבטחה. באור הדברים, שאם יעשו המסוע, ספר סוחר לא בא. לא שיתירו לעשותם על מנת כך, אלא שיבטיחם על כך. אסור לנסות, אסור לעשות את המצווה, ומתוך מחשבה שאני עושה את זה על מנת כך. דהיינו חס ושלום, אם זה לא יתקיים, אז הוא מצטער. ובשמה עשיתי, אז לא, אתה תעשה, יש הבטחה שזה יהיה, אבל שאתה תתכוון בזמן העשייה שזה על מנת, לא. הוא אומרו, עשר תעשר, עשר ושיש תעשר. כלומר שסוף הסוחר לא בא. כאילו הוא אמר עשר ותתעשר. ולא שיהיה עשר עמלו שיתעשר. הוא מסביר, אל תבין עשר בשביל שתתעשר. שבזמן שאתה מעשר, אתה תתכוון, אתה יכול לכוון, מותר לך לכוון שתתעשר. לא כוונה. עשר, אם תעשר תתעשר, אבל לא שאתה תחשוב את זה. מובן. אני רק מבטיח לך שזה מה שיהיה. ואף על פי שאומר, הביאו בת כל המעשר על ביתו יוסר, וחנוני לא בוזת. כתוב וחנוני, אז מותר לנסות. והוא לא כן, שהדבר ברור על הסוחר לא בא. אלא אם כן יתגלגלו לו חובות מצד אחר. ומקום גם כל לעשות אמנת כך אסור. מה זה חובות? תרקום חד חובה. כן, אז אם כן, אז הוא אומר לנו מפורש, אם יתגלגלו לו חובות מצד אחר, זה לא יחזור. מה זה יתגלגלו לחוות? מה זה המילה יתגלגלו? נאמר בדרך צחות. כדאי שאולי זה מגלגול קודם. כן. אולי יש לו עברות מהגלגול הקודם, גם אם בגלגול הזה צדיק. כן, אבל... לפי זה אפילו תינוק. זה יהיה קושיה על ה... כן, ג'וברה גרמי. כן, נכון, צודק, נכון. זה כאילו, זה לא מסתדר איתו. כן. זה לא יעזור, אולי כדאי, אולי יש לו כדאי. לא, זה... הוא לא חושש. עכשיו, אם הוא ילך וינסה, ואז יהיה לו... ולא ינסה, זה כתוב, התירוץ יש להם הגלגול הזה. זה יהיה תירוץ, אבל מלכתחילה, מן הסתם לא צריך משהו שיהיה... מן הסתם לא... הרי ילד קטן שנפטר, לא אומרים עליו גדי, ולא השכבה. למה? אולי יש לו עברת מהגלגול הקודם. מן הסתם לא חוששים לזה. בדרך כלל לא חוששים. אבל אם יש קושייה, אז יש לנו תירוץ. אבל על מקרים רחוקים, מקרים מסוימים, לא מצוי, לא נכנסו לזה. לכאורה, אז יש לנו פה מאירי מפורש, שאם יתגלגלו לו חובות מצד אחר, דהיינו שיהיה חס ושלום עוונות שגורמים לו שהוא לא יזכה לעושר. ואז אם כן, הוא חולק על ספר החינוך. ספר החינוך אומר מפורש לא ככה. ספר החינוך כותב במצווה תכ"ד. אל יקשה עולך ומה שאומרו זכרונו לברכה בפרק גמוד המסכת תענית עשר בשביל שתעשר. כאילו, אז איך אני אומר לך שאסור לנסות? שכבר תרסו שם. ואמרו שבכל המסורת נאמרו לא תנסו חוץ מזוד המעשר. שנאמר, הביאו את כל המעשר ובחנון אינו בוזת. בא החינוך, הוא אומר, מסביר, למה? למה במצוות מעשר מותר לנסות? הטעם בזה, כעניין שכתוב מלווה אדוני חנין דל.
כלומר שהודיענו האל ברוך הוא כי בפרנסנו ומשורתי ביתו במעשר נמסור תועלת ברוך הוא במומננו על כל פנים ולא יעכב זה שום דבר חטא ועוון. הפלא ופלא. כותב ספר החינוך מפורש שבמצווה הזאת לא מעכב שום דבר חטא ועוון. למה? הוא מסביר שהאדם שנותן למשרתיו, דהיינו, והיטת בביתי, כל המעשרות בבית העשור, תביאו לכהנים לוויים את המעשרות, תרומות ומעשרות לבית המקדש, אז אם כן, אז זה פירושו נתת לקדוש ברוך הוא הלוואה. הקדוש ברוך הוא עכשיו חייב, מלווה אדוני, מי שנתן לקדוש ברוך הוא, מי שנתן לדל, פירושו נתן הלוואה לקדוש ברוך הוא, אז הוא חייב לך. ואל יעכב זה שום דבר חטא ועוון. אני חושב שזה פירושו, החינוך לא סתם מוסיף את זה פה, זה הבא תליא. אדם יש לו הלווה כסף למישהו, הוא יגיד לו, שמע, אתה חייב לי כסף, זהו, שמע, אבל היום בבוקר אתה דיברת דברים לשון הרע. מה זה קשור? בשביל זה לא תחזיר לי את ההלוואה. בסדר, הלווה, אתה חייב לי כסף. הלווה צריך, הלווה לו כסף, אמר לו, בסדר, אבל אתה עשית עבירה. מה זה נוגע? הלוואה צריך לשלם. הקדוש ברוך הוא נתן לך הלוואה, אתה צריך להחזיר את ההלוואה. מה, יש לכם בעיה אחרת לשון הרע, שזה חס ושלום, איזה עוון אחר? בסדר, על זה עניין אחר, זה הקדוש ברוך הוא ייתן לו עונש אחר על זה, אבל זה לא בשביל זה סיבה לא לפרוע את ההלוואה. לכן החינוך כאילו כתב את זה אחד אחרי השני, זה כאילו זה יצא לו ממנו, הוא לא הביא על זה שום ראיות, כאילו זה מובן. הוא מסביר, זה הלוואה, כיוון שזה הלוואה, אז יש לנו תועלת ברכה בעונה, ולא יעק, אז ממילא זה תוצאה, שום דבר חטא ועוון. אז לא מעכב, אומר לנו פה, אתם שומעים? ראיתי מישהו שקודם מפורש, אנחנו דיברנו בשבוע הקודם על מחלל שבת. תראו, ראיתי בספר הדין ונימוקו דף י"א שמביא את זה, והוא כותב מפורש, אצלו זה פשוט. מצוות מעשר נשתנתה מכל המצוות שבוודאי יתעשר, אפילו החמור שבחמורות, עבודות זרות, גילוי עריות ושפיכות דמים, ולא רק אפילו כולם ביחד. והוא מוסיף אפילו חטאים שג'ורם עם עניות, כגון הנדמרים במסכת סוכה, 4 דברים נכסי בעלי בתים יוסיים בדמיון, על כבש שכר סחיר, ועל עושק שכר סחיר, ועל שפרק עם עולם על סבורה המנתנים על חברם, ועל ג'סוס הרוח. ומביא עוד דברים, למשל, כתוב כל המלווה בריבות נכסים מתמוטטים. אז לפי ההבנה שלו, אין שום דבר שזה מעכב. ככה זה הפשטות של החינוך, זה ככה. ששום חטא ועוון לא מעכב. ואפילו הוא אומר כולם ביחד. אז אם כן, אז יוצא שיש פה מחלוקת בין החינוך וספר באמרי. המאירי אומר שהתגלגלו עליו עוונות מצד אחר, אז זה כן מעכב, וספר החינוך אומר שלא. חשבתי, אולי נעשה פשרה, נתרץ אותם, לא, אולי זה לא מחלוקת. לא, הוא דיבר על חובות, על עוונות. הוא דיבר על חטא ועוון, הוא לא אמר חטאים ועוונות. הוא דיבר רק על דבר חטא ועוון. לא, לא אמר אולי הרבה עוונות קרו, אולי לא דיברתי עד כדי כך. מצד שני, הרי אתם יודעים, יש חטא, עוון ופשע. חטא זה בשוגג, עוון זה במזיד, ופשע זה מורד. מה זה מורד? עושה להכעיס. אז אם כן, ספר החינוך דייק פה. הוא לא כתב פה, לא אומר דבר חטא ופשע. זאת אומרת, אז הוא עדיין, זה לא... דהיינו, אדם שיעשה חס ושלום עבירות להכעיס, ועל זה להבטחה. זה כבר בכלל יצא לו. היה לו חטא, היה לו איזה עוון, אבל אחד שעושה להכעיס, על זה לא מדברים. זה, אפילו שהוא נותן הלוואה לקדוש ברוך הוא, נתת לו הלוואה, אבל אתה רוצה שאני אתן לך כסף כדי שתמשיך להכעיס אותי? זה לא, על זה לא דיברנו, עד כדי כך, למרות שבעצם נתת לי הלוואה, אבל אם אתה עושה דברים, זה יצא מחשבון. ככה לכאורה. אבל, אני חושב שאין פה מחלוקת. יכול להיות שיתעשר, אבל ההכנסות שלו באותה שנה יהיו גדולות, אבל יהיה לו גם הוצאות, בגלל העוונות. התשורה הוא יקבל. אז בגלל העוונות הקדוש ברוך הוא עושה לו תוכניות שלא יפסיד את הכסף. אז אם כן, אז הבן אדם הזה רוצה לעשות בחינה, אז אם כן הוא לא ייתן יותר מעשרות. בסופו של דבר הוא לא יתעשר. כי סך הכל, הרווחתי מפה, יצא משם, אז איפה העושר? אבל לפי דברי ספר החינוך, בכספים לא יהיה לו הפרעות. אבל מה?
במקום זה, כסף יהיה לו כסף. אבל בסדר, אבל מה? אתה צודק. אבל יהיה לו הוצאות על קופות חולים, יהיה לו הוצאות על רופאים, על אחרי דינים, יהיה לו הוצאות על העוונות שלו, כבר לא יתחשבן. אבל הוא צריך לראות שהכסף, יש לו כסף. יש לו הרבה כסף יותר מאשר הוא. מה שעכשיו, שיש סיבות אחרות, נגיד, לא זכה שיהיה לו ילדים, יש לו מחלות, כל מיני צרות, בסדר, אז הוא בכל אופן צריך שהבחינה תהיה ברורה. אחרת, כאילו, לא הוכיח שום דבר. איפה הניסיון? צריך שיהיה הוכחה. אם זה מבחינת הלוואה, אז כדבר הקדוש ברוך הוא חייב לי. כן. אבל אנחנו יודעים שהרי מעשר זה בשביל להראות שזה לא שלי. נכון, יפה, נכון. שלי, אז זה לא חייב לי שום דבר. יפה. אבל השאלה מה יהיה בעתיד. העשר, בשביל שתתעשר. עוד מעט אולי תראה, כן, תשמע את התשובה. כותב ככה. עשר בשביל שתעשר עוד פעמים אחרות, בוודאי כדי לזכות להבטחה זו צריך שיהיה בדעתו לעשר גם בעתיד. כך כתב בעל נתיבות המשפט, בספרו נחלת יעקב. מהי טעמו יש שמעשרים ולא משיגים עושר, למרות הבטחת התורה, מפני שהם מכוונים להתעשר בשביל ענת עצמם, ולא בשביל נתינת צדקה. דהיינו, זה נכלל פה, עשר בשביל להתעשר, לא שהוא יהיה על ידי שהוא רוצה להתעשר ולהיות עשיר וזהו, והוא לא ייתן יותר צדקה. אבל שבעצם, שהוא מבין שבסך הכל הוא גבאי. כמו אדם, ככה יש בהקדמה של הגאון רבי שמעון קופ, שער יושר, הוא כותב, הוא מסביר את זה מאוד יפה. הוא כותב שם בהקדמה, הוא כותב ככה, סגולת הצדקה שמעשרת את זה בעליה, לפי דבריו, תשמעו, זה ממש, אפילו זה לא שזה יוצא דופן. פירושו שזה חייב להיות ככה. זה כמו שאדם שמינו אותו לתפקיד להיות אחראי, הוא באוצר. הוא חייב, אז הוא היה להיות אחראי על 100,000 שקל. ואז כן, טוב, אז חלק מזה הוא שומר, חלק מגיע לו את המשכורת שלו. אז אם הוא מתנהג ביושר, מחלק למי שצריך ומה שלעצמו, אבל אם רואים שהוא לא נאמן, מורידים אותו מהתפקיד. אם רואים שהוא כן נאמן, אומרים לו, טוב, עכשיו, אז אם כן אפשר לתת לך עכשיו גם 1,000,000. אז 10 מיליון, כמובן, אבל הוא תמיד מרגיש שתמיד הוא רק בסך הכל גבאי. ואז כאילו הוא לוקח רק מה שמגיע לו, אבל לא שהוא חושב שבאמת הוא הבעלים של זה. כך הוא כותב. כמו שהממונה על אוצרות ממשלה באוצר קטן, אם ישמור את תפקידו כראוי, אז יתמנה להיות גזבר על אוצר גדול מזה. גם אם לא יציין במעלות אחרות. לא אכפת לנו עכשיו שבדברים אחרים הוא לא בסדר. בזה אתה בסדר, אתה שומר על הכסף. לא מפריע. כאילו עכשיו זה יוצא שעוונות אחרים, אם ניקח את הנמשל אלינו. כמו כן באוצרות שמיים, שניתנים לאדם. אם הוא מעשר כראוי, ממלא תפקיד הגזברות שלו כראוי, ליטול לעצמו כפי דרכי התורה, הוא מחלק למי שראוי על פי הוראת התורה, אז הוא יתעשר. ואז הוא יתמנה לגזברות על אוצר גדול מזה, וכן הלאה, למעלה. למען יתקיים רצון העליון בהטבת הכלל על ידי שמירת האוצר. זה, הוא מביא אותו שם בעדין ונימוקו, יוצא שבעצם, שזה בסך הכל מנוי. ואז לכן זה שייך רק במצווה הזאת ולא מעכב בזה שום עוונות, כי זה שני דברים, אין קשר בין הדברים. נחזור למאירי. לכאורה המאירי אומר שחטא ועוון מעכב, אבל תראו, בסופו של הדבר, מי שיסתכל במאירי בפנים, הוא כותב ככה. מה שאמרו נסחו לפוני מים בהר כדי שיתברכו שמשונו, שוב פעם, לא שפרושות נסחו כדי שיתברכו, שאתם חושבים אני אתן זה כדי שיהיה ברכה, אלא יהיה לכם הבטחה. סלע זה לצדקה בשביל שיחיו בניי, פירושו שאני מובטח שיחיו בניי, לא שיערער על מידותיו יתברך, יקרה לו מה שיקרה. דהיינו, אדם נותן צדקה, והוא אומר למה? כדי שהבן שלי יחיה, הילדים שלו יחיו, חס ושלום שזה חששות ומחלות, אז אם כן, אז על מנת שיחיו בניי, פירושו, לא שאתה חושב שזה התנאי, אלא הוא בדעה, אני רוצה שזה מה שיהיה, אני מבקש שזה מה שיהיה, שיש הבטחה שזה יהיה בזכות הצדקה. אבל הוא לוקח בחשבון שאם השמיים זה לא יהיה, הוא לא תוהה על מעשיו, הוא לא מתחרט. אם זה יהיה, זה אמור להיות, אבל אם זה לא יהיה, אז אני מקבל את הדין באהבה. אם הוא במחשבה כזאת, אז זה מצוין. מסיים המאירי ככה. מה שאמר כאן עשר אשר והקשה תלמודו מבעל הנשיא ולקושו ברכו והשיבו חוץ מזאת אחת ומחוננו בזאת, לא שאף בזה יהיה מותר לנסות ולעשות על מנת כך.
הכוונה פה, המילים שאף בזה, הכוונה חוץ ממה שהוא בוטח, אז גם בזה יהיה מותר. אני בוטח וגם אני אנסה, על מנת כך. וכאילו רק על דעת זה אני נותן. אלא שאף על פי, תשמעו את המילים, אף על פי שבשאר יהודי, ליבו של האדם בטוח בשכרם, מכל מוגם אינו סמוך בהם מכל וחד. אבל בזה היה בטוח לגמרי. שכל מידתו של הקדוש ברוך הוא מידו כנראה מידו. אז אם כן, פה המאירי כבר מסיים מפורש, שבשאר המדברים שיש הבטחות, אבל זה לא מכל וכל. אבל בזה היה בטוח לגמרי. קודם אמרת שאם יש חובות שמעכבים, אז יתגלגלו עליו חובות, אז מצד אחר, אז מעיר על זה המוציא לאור פה במקום, לאו דווקא, כי גם בזה עוונות מעכבות, כמו שכתב רבנו לעיל. זה יש פה סתירה מנהובה. לכן אני חושב שזה טעות. כן, נראה לי שבמחילה מכבודו הוא לא הבין מה שהמאירי כתב. דהיינו, אני חושב שלא הפירוש ככה. לא יתגלגלו לחובות מצד אחר, הכוונה חובות, הכוונה עוונות. חובות, כפי שהוא דבר. כן, הוא הבין כחובות, בדרך כלל מפרשים חוב, תרגום חטא חובה. אבל הוא התכוון, בכסף הזה יהיה לך ברכה. אתה נתת מעשרות, אז יהיה לך רווחים. עכשיו, מה שיהיה לך חובות מצד אחר, דהיינו שאיזה סיבות אחרות, שיהיה דברים אחרים, שיהיה לך יגרמו לך הפסדים, זה חשבון אחר. ולמה, וזה מוכח מנהובה, כי מה פתאום המאירי השחיל את זה פה באמצע? מי הכניס את זה למאירי פה? המאירי פה כאילו בא, כותב לנו, כאילו מסביר את הגמרא, זה לא הסבר של הגמרא מה שאתה אומר. הדבר ברור שעזר עליו, אלא אם כן, המאירי פה הכניס פה מאמר מוסגר, אלא מה, לא, זה בעצמו, זה מה שכתוב בגמרא. ובחונון אינו בוזות, זה מה שכתוב במילה בוזות. בדבר הזה, הכסף הזה, יהיה לך ברכה. נגיד אדם נתן תבואה ומעשרות, נתן לכהנים, אז יהיה לו בזה ברכה. יהיה לו הפסדים מדברים אחרים, זה לא הבטחתי. ובחונון אינו בוזות. עכשיו נתת מעשר כספים, בכסף הזה יהיה לך ברכה. מה שיהיה לך, מה שחס ושלום יבוא לו צרות אחרות, נזקים, שהוא גרם איזה נזק, ומילא על ידי זה הוא התחייב בהרבה כספים, או מכל מיני סיבות שגורם לו, על זה לא דיברתי. לכן המאירי הכניס את זה פה, ואז בעצם לא, אז אם כן, זה אין סתירה בין החינוך לבין המאירי. דהיינו, כולם מסכימים שלא מעכב בזה שום דבר חטא ועובר. גם המאירי, מה שהוא אמר את חובות, כוונה חובות של כספים, זה דבר אחר, זה כמו שאמרנו, זה קיבל עונש על דברים אחרים. אין אדם צדיק בארץ. אבל בזה בעצמו, יהיה לו ברכה. זה ההפתעה. ואני חושב שהדבר הזה הוא לומד מעניינו. דהיינו, ספר מלאכי עצמו. הרי בספר מלאכי, שהוא כותב, שם זה המקור. שם מדובר, וכי מדברים על אנשים צדיקים שאין להם שום עוונות. ודאי שהיו להם עוונות. הנביא מוכיח אדם על הרבה עוונות, וזה אחד מהם, שהם לא נותנים מעשרות. ואומר תביאו ויהיה לכם ברכה. אז מה, אבל יש עוונות אחרים? כן, מובן. הדבר הזה מוכיח מהנביא בעצמו, מהמקור שחז"ל הביאו, שבמעשרות יש ברכה, משם בעצמו מוכיח שעוונות אחרים לא מעכבים. מי שיעיין בספר, שמה, בספר מלאכי. ספר מלאכי, מסר דבר אדוני על ישראל ביד מלאכי. יש מחלוקת בגמרא במגילה מי זה מלאכי, מה שמקובל בדרך כלל שזה עזרא הסוחר, זה הנביא האחרון. לכן בסוף אומר זכרו אותו למשעבדי, הנה הנביא של החמד אליהו הנביא, פירושו בא להגיד שעד ביאת המשיח לא יהיה נביא אחר. אז כל ספר מלאכי זה נבואה אחת, והוא מוכיח את עם ישראל על 4-5 דברים, וזה אחד מהם, זה הדבר האחרון. הדבר הראשון הוא מוכיח אותם, אוהבתי אתכם אומר אדוני ואמרתם במו אהבתנו, הלא חסר לי יעקב ואוהב את יעקב. אז אם כן, עכשיו זה היה עזרא בתחילת בית שני. ואז הוא אומר, אני עשיתי לכם טובה, החזרתי אתכם מהגלות, חזרו לגלות בבל, זכיתם בבן הבית, ואתם כאילו לא מכירים טובה לקדוש ברוך הוא. דבר שני, וכי תגישון עיוור לזבוח אין רע. דהיינו, הם מביאים קורבנות לבית המקדש מדברים לא מכובדים. את הפיסח ואת החולה, הקריבונו לפחותיכו. זה התוכחה השנייה. תוכחה שלישית, שנסו נשים נוכריות. ואז ממילא את האנשים שלהם היהודיות עזבו אותם. זה כתוב שהיו בוכות, שופכות דמעה בבית המקדש, בני המזבח. דבר רביעי, היה הטיחו דברים כלפי מעלה.
זה גם כן פסוקים מפורשים. על הדבר הקודם כתוב, על כי אדוני העיד בינך ובין אשת נעורך, אשר אתה בוחרת בו, והיא חברתך באשת נעורך. אחר כך עוד דבר, התוכחה הרביעית, הוקעתם אדוני בדבריך. ואמרכם כל עשר טוב בעיני אדוני, ובאם הוא חפש, ויהיה לו המשפט. זה תוכחה הרביעית. דהיינו שם היה משלוב בהם היוונים, ומי שהשתמד, הצליח. אם כן רואים, מי שהולך אליהם, הקדוש ברוך הוא רוצה בו. מובן. אז על זה הדבר הרביעי. הדבר החמישי, זה הדבר הזה. למי מעבודתכם סרתם מחוגי, ולא שמרתם. שובו אליי ושובו עליכם, ואמרתם במה נשוב. מפרש הרד"ק, שאתם שואלים אותי, אתם אומרים, יש לנו איזה חטא נוסף, יש עוד דבר אחר, חוץ מאותם שהוכחת אותנו, חוץ מהקורבנות שמביאים דברים לא מכובדים לקורבנות, חוץ מזה שנשאו נשים נוכריות. ואז הוא אומר להם, שאתם גוזלים אותי, המעשר והתרומה. ואז מה? הביאו את כל המעשר, ובחונו נינו בו זה. אז רואים שלמרות שיש עוונות אחרים, אז בכל זאת בדבר הזה, אם יבחנו, אז הם יתברכו ויהיה להם עושר. אז אם כן, זו הוכחה ברורה שהחטאים והעוונות לא מעכבים. אז אם כן, אז חזרנו למה שאמרנו, מה שכתבנו שם בעיני יצחק, שזה, הנקודה הזאת אולי לא זאת, אלא כמו שאמרנו, 5-6 תירוצים אחרים. חוץ מזה, אני רוצה להוסיף עוד כמה תירוצים לשאלה הזאת, כי הרבה שואלים את השאלה הזאת, וצריכים לדעת מה לענות עליה. סך הכל יהיה לנו בערכם 15 תירוצים לשאלה הזאת. למה יש אנשים שמעשרים ולא מתעשרים? זה רק התירוצים מעשירים. רק עושר רק מהתירוצים. אמרנו 5-6 תירוצים. דרך אגב, אולי אפשר להוסיף, אולי תוך כדי הדברים אמרנו גם הבלענו תירוץ שביעי. רב סעדיה גאון הזכיר בדברים שלו שזה ניסיון. יש בזה מחלוקת בקדמונים. האם ייתכן שאדם צדיק יסבול, לא בגלל שהוא רשע, אלא בתורה שהקדוש ברוך הוא רוצה לזכות אותו, כי יהיה לו שכר על זה. למרות שלא, הוא לא עשה עוונות, אבל זה כדי להוסיף לו בשכרו. אז יש אומרים שכן, זה מה שהבאנו קודם, וכנראה אחת הראיות שלהם זה מהפסוק שכתוב למען ענותך ולמען נשאותך להיטיבך ואחריתך. דהיינו שלפעמים ויענך וירעיבך. למה? להיטיבך ואחריתך, למרות שבעצם לא מגיע לך. הרמב"ם לא מסכים עם זה, הרמב"ם אומר שאין דבר כזה. הרמב"ם כותב שלא, זה לא פירוש ככה. לא שעושים, הקדוש ברוך הוא נותן לאדם לסבול, כדי שהוא יסבול את הניסיון, יעמוד בניסיון, יאמין בהשם, ועל ידי זה יהיה לו שכר, שהוא יצדיק את הדין. הרמב"ם אומר לא, זה לא הפירוש ככה, שסבלו במדבר, להיטיבך ואחריתך, דהיינו שבסופו של דבר יקבלו על זה שכר, על עצם זה שסבלו למרות שלא מגיע להם, אלא זה פירוש אחר, דהיינו שעל ידי שהאדם מתענה, אז בסופו של דבר אז הוא מרוויח, דהיינו על ידי זה הם נהיו גיבורים ויכלו להילחם נגד 31 מלכים, וגם אחר כך היה להם מנוחה בארץ ישראל, אז כאילו, אז מתוך הצער, בסופו של דבר המנוחה יותר טובה. מפרש בזה פירושים אחרים. בכל אופן, לפי אלה שאומרים שזה ניסיון, אז זה יכול להיות גם שיקול. דהיינו שהאדם, למרות שלא יתעשר, אבל הוא מאמין שבסופו של דבר יהיה לו טוב. זה תירוץ שביעי. תירוץ שמיני, אני חושב שזה פשוט, שזה לפי כל הדעות. גם אם נגיד שלא מעכב חטא ועוון, כמו שאמרנו, כמו שהוכחנו, שהעוונות בחטאים, אפילו עוונות חמורים, לא מעכבים את הברכה בכסף. העונש יהיה על דברים אחרים, אבל לא, הכסף הוא צריך להיות לו ברכה, וזה הבחינה, אבל מה עם הכסף בעצמו לא כשר. אדם, יש אנשים שהממון שלהם הוא לא ביושר, הוא לא הגון. אז אפילו אם חלק לא הגון, אז במעשר כבר ממילא, אז יש לו משהו רקוב. אז בתוצאה זה... מישהו יכול לקחת מהם. נכון, כן, כוח הפועל בנפעל. זאת אומרת, לבעל בני יששכר, זה כן, נכון, שיש בזה נזק. עוד דבר... אי אפשר כל כך לדעת מה זה עשיר. עשיר מי ששמח בחלקו. שריך. כיוונת, אז אני אקדים את התירוץ הזה. זה אומר בעל מאור עיניים. כן, בעל מאור עיניים פרשת ראה, על הפסוק הזה הוא כותב ככה. הוא אומר תירוץ חדש. מה זה עשיר? לא עשיר של זה.
יש אדם ששמח בחלקו זה גם עשיר. אין אדם מת בחסיתה וזה, זה מסכן הבן אדם, כל הזמן חסר לו עשיר, זה כל הזמן יש לו דאגות, ככה שהוא נרגע שלם יש לו שלווה. הוא אומר את זה ככה, הרב מנחם נחום טברסקי, זה מצ'רנוביל. הוא כותב ככה, הוא אומר, החוש החיש הזה, איננו רואה, כתוב בש"ס, אין אדם מת וחצית אהבתו בידו. הוא אומר, מה זה אין אדם מת וחצית אהבתו בידו? הוא אומר, יש אנשים שיש כאן, אין צדיקים שהם מסתפקים במות? יש. יש אנשים שמה שיש להם, הם משלבים, לא דואגים ולא מחפשים להרבות הון. מסתפקים, אז למה הגמרא אומרת שאין? אז הוא אומר, לא, זה לא פירוש ככה. אין אדם מת, הכוונה זה רשעים בחיים גרועים מתים. לא מדבר על הצדיקים האלה. צריך הרואה על האמת לא יהיה במדרגה הזאת, רק שיהיה לו מידת הסתפקות. זהו עשיר השמח בחלקו. זהו נקרא עשיר. אין אצלו שום חיסרון. לבוא למדרגה הזאת, שיהיה לו את המידה הזאת, על ידי נתינת מעשר. אדם שנותן מעשר, אדם לא יכול להגיע למדרגה הזאת. תיתן מעשר, הוא נותן. כל פעם הוא נותן, אז בסופו של דבר, אז הוא זוכה להגיע למדרגה הזאת. דהיינו, הוא צריך לחנך את עצמו. ועל ידי הנתינה, אז הוא מרגיש שהוא נותן, נתתי, ואני מסתפק במה שיש לי. אז על ידי זה תזכה למדרגה הזאת. זה כוונת המדרש, עשר בשביל שיתעשר. שלא תטעה לו, אמר, כי כל כוונת נתינת המעשר בשביל שיתעשר בפועל, בגשמיות. זה לא נכון, אז אין לך פנייה גדולה מזה, אתה עושה לו לשם שמיים. ועוד שאנחנו רואים כמה נותנים מעשר, ולא מתעשרים בפועל, שיהיה להם ממון הרבה. וזה מסיים המדרש, עשר שלא תתחסר. פירושו שלא יחסר לך תמיד ולא ימצא לך תמיד חצי תאוותך. כמו שאותם שהם במדרגת מת, אלא הם מת, אלה מתים שהם כל הזמן מחפשים להיות חסר להם. אלא אדרבה, על ידי מסורת מעשר תזכה למידת הסתפקות. שלא תתחסר, שנדמה בעיניך שאתה לא חסר תמיד מכל טוב. זה סגולת המעשר, ואז תהיה נקרא עשיר באמת. בשביל שיבוא למידת הסתפקות על ידי הקדושה של המצווה הזו, זה לא פנייה. זה אדרבה לשם שמיים, להיות זוכה למדרגה לשמח חלקו, ויהיה נקרא עשיר. זה תירוץ, איזה מספר? אני חושב שזה תירוץ כבר זה תשיעי. עוד תירוץ שאמרנו קודם, שצריך להתכוון לעשר, הבלענו את זה תוך כדי הדברים, שצריך תמיד שהוא ייתן, לא שהוא יעשיר ויפסיק לתת, אלא שכל הזמן עשר תעשר, כמו שלח תשלח, אפילו 100 פעמים. כאילו לא להפסיק, אם הוא עושה את זה לשם שמיים והוא רוצה תמיד לתת, אז הוא יזכה, אבל אם הוא חושב, שיהיה לי ונגמר, ואני לא נותן יותר. יש עוד, אני חושב עוד תירוץ, שגם תלוי למי נותנים את המעשר. צריך לבדוק אם נותנים את זה למקומות מתאימים, למקומות ראויים. כתוב אצל ירמיהו, על אנשי ענותות, הרי אנשי ענתות, העיר של ירמיהו היו מצערים אותו, רצו לתת לו סם המוות, והם אמרו שהיה מוכיח אותם, שנאו אותו. ואז הם רצו להמית אותו, כתוב, אפשר להגיד בבתרה. הגמרא בבא בתרא דף ט' עמוד ב', כתוב, ויהיו מכשולים לפניך, בעת הפך עשה בהם. כן, אולי זה פה. זה צריך לא סתם, זה פה נמצא פה. אומר ירמיהו לבני השם ברוך הוא, ריבונו של העולם, אפילו בשעה שכפים ויסרום ומבקשים לעשות צדקה לפניך, הכשילם בבני אדם שאינם מהוגנים, כדי שלא יקבלו עליהם שכר. אז רואים שאם אתם נותנים, יש מצב של עניים לא מהוגנים, עניים רשעים, אדם נותנים להם, לא מקבלים על זה שכר. אז הוא אומר שאנשי ענתות שלא יהיה להם שכר של צדקה, יש במפרשים הרבה הסברים על זה, למה הוא התפלל וכו', אבל זה הפשטות, ואם כן צריכים לבדוק, אז אם כן, גם אם נותנים חלק מהמעשר, אפילו רק למקומות לא מתאימים, למוסדות לא מתאימים, או לאנשים ולזה, זה לא העיקר לתת, זה צריך גם לדעת למי לתת. זה כבר תירוץ, אני חושב 11. יש עוד תירוץ, תירוץ חידוש גדול. דיברנו שהרמב"ם לא מביא את העניין הזה, שאפשר לנסות את הקדוש ברוך הוא מצוות מעשר. ולמעשה גם הרמב"ם בשולחן ערוך לא מביא את זה. מה שקראנו קודם זה היה התשובה. בטור זה מובא, וגם הבית יוסף דן על זה, והוא רק דן את זה צדקה, הוא אומר שזה רק מעשר. בשולחן ערוך הוא לא מביא את זה, לא יודע למה. לא ברור למה הוא לא משמיט את זה. לכאורה זה הלכה, זה לא, זה מדרש.
זה הלכה שמותר לעשות הכל ברוך הוא. מרן לא מביא את זה בשולחן ערוך, לא ראיתי מי שאמר על זה. אפילו המריקש, רבי יעקב קסטרו, שהוא הולך בשיטת מרן, והוא דברים שכתוב ברמה, ומרן לא דיבר עליהם מפורש, אז הוא משלים את זה. המריקש, יש לו הגאות, ערך לחם, בשולחן ערוך. הכל 4 חלקי שולחן ערוך, הוא מוסיף הרבה דברים, אבל זה בשיטת מרן בדרך כלל. המריקש הוא תלמיד של הרדב"ז. אז פה הוא כן, הוא כותב את זה, רק הוא אומר שזה במעשר ולא בצדקה. כאילו, מה שהרמה הביא מחלוקת, אז הוא, כמו בית יוסף הוא כתב שם ערוך. רואים שכן. אבל בכל, אני לא יודע מה דעת מרן. פשטות, מרן סובר שכן, בבית יוסף הוא לא מביא שום חולק. שולחן ערוך לא מביא את זה. באבקת ואוכל, הוא בעצמו כותב שמותר לנסות את הקדוש ברוך הוא בזה. לכאורה, פשוט שזה דעתו. הוא לא, כן. אבל אינני יודע. גם הרמב"ם לא ברור למה הרמב"ם לא מביא את הגמרא הזאת. אז המפרשים דנים בזה, אולי אם יהיה לי זמן בשיעור הבא נסביר למה הרמב"ם משמיט את זה. בכל אופן, לכאורה הרמב"ם לא סובר את זה. והבאנו קודם, בשיעור הקודם, שהגריר פרלה כותב שגם רב סעדיה גאון לא סובר את זה. והם מסבירים שמה שכתוב בגמרא, שחוץ מזו, הכוונה שזה לא כמו שאנחנו מבינים, שבמעשר מותר לנסות, אלא עושה חילוק. אם זה, מה אתה מנסה? האם אתה מאמין ביכולת של השם או לא מאמין? אם אתה נותן מתוך אמונה, כן. או יש חילוקים אחרים. למשל בספר קובץ על הרמב"ם אומר חילוק חדש. הוא אומר מה שכתוב בנביא, בספר מלאכי ובחונן ובעוז, לא מדבר על יחיד, מדבר על רבים. על כל עם ישראל. הביאו את כל המעשר, עונון אינו בוזר. לא מדבר על האדם באופן יחידי, על כלל הציבור. ואז יהיה ברכה. אבל על יחידים אין שום הבטחה. אז יש לנו פה, אם כן, אז א', אז יכול להיות אם כן פירושים אחרים, כמו שאמרנו, שזה תלוי רק עם אדם שנותן את זה מתוך אמונה בהשם. הוא בטוח שהשם ייתן לו, שהשם, כן, שיכול לתת לו, ואם לא, אז חס ושלום זה לא מתקיים. אז אולי זה יכול להיות סיבה. או מדובר על רבים ולא על יחיד. או שהרמב"ם בכלל סובר שהגמרא הזאת היא לא להלכה. יש גם מהלך כזה באחרונים, שהרמב"ם סובר, לא, מה זה עשר בשביל תתעשר? לא, זה נדחה הגמרא הזאת מההלכה. לפי איך שמתרצים את הרמב"ם. כי כיוון שעשר לא לומדים דברים אחרים. אחד למעשר דגן ואחד למעשר בהמה. והגמרא הזאת זה לא להלכה. יש דברים כאלה שאין לנו, לפעמים לא מובן למה הרמב"ם לא פסק גמרות מסוימות. בסוף מובן שיש לו, היה לו איזה מקורות, ראיות, או בראשונים, אלה עם קבלה שזה לא להלכה. כמו למשל שאין מלאכי השרת מכירים בלשון ארמית. הרמב"ם לא מביא את זה, לא מבינים למה. למה הרמב"ם לא מביא את זה? גמרא מפורשת. אבל שהבאנו שיש מהגאונים, הגאון יש קבלה שהגמרא הזאת לא נפסק עליها. אפילו בגמרא לא מביא אחד מישהו שחולק על זה. אז משום מה, לא ידוע למה, הוא לא סובר את זה עליها. אז אין כאן נקודה כזאת. הבית דין של מעלה הולכים לפי הבית דין של מטה. דהיינו יכול להיות שאם רבותינו פסקו לנו שבדבר הזה אין את העניין לנסות, ואין את העניין הזה של העושר, אז אם כן, אז פוסקים לכל קהילה לפי רבותיה. וזה הדבר הזה למדתי מדבר דומה. יש דבר כזה לגבי 13 מידות. כתוב, ברית קרבותו ל13 מידות שאינם חוזרת רגל. דהיינו, שאם חס ושלום יש איזה צרה, ואומרים 13 מידות, ברית קרותה ל13 מידות שאינם חוזרות רגל. ומובא בספר צרור המור, שאומר הרבה פעמים עשינו את זה, והיה עצירת גשמים, ואמרנו וירדו גשמים. אבל עכשיו, בעוונותינו הרבים זה לא מתקיים. אז מה נשתנה? אז הוא אומר, לא, פשוט מאוד. הרי בדורות שעברו הוא כותב שאומות העולם ידעו שהיהודים אחראים להביא גשם, וזה הקידוש השם גדול לעיני כל האומות, שהיו רואים ששליח ציבור מתעטף בטלית ואומרים 13 מידות ויורדים גשמים והתקדש שם השם העולם. ועכשיו בעוונותינו הרבים זה לא מתקיים. הוא אומר מה הבעיה? רק חז"ל אומרים יעשו לפני כסדר הזה. מה זה יעשו לפני כסדר הזה? מה הוא רע? לא מספיק שאתה מה שהקדוש ברוך הוא אין רחום וחנון, אתה צריך להיות רחום וחנון והוא לכתוב בדרכיו. אז אתם צריכים תעשו לפני כסדר הזה, אתם צריכים להיות כאלה, רחום, חנון, ארך אפיים. ואם אתה לא מקיים את זה, אז אם כן, אז חס ושלום, זה לא מובטח, ככה הוא כותב. צרור המור. כל זמן שישראל עושים כסדר הזה שאני עושה לרחם ולחונן דלים ולאריך אפיים, לעשות חסד, לעבור על המידות, כל המעביר על מידות, הם מעבירים על כל בשעות, אז הם מובטחים. אבל אם הם מחזורים, לא עושים חסדים, עושה רשעה, כל יקה שבאזכרה של החסדים מידות הם נתפסים. זה יותר גרוע. ככה הוא קודם מפורש. גם המהר"ם אלשיך אומר ככה. זה לא תלוי העיקר שתגיד 13 מידות. צריך לקיים את זה בעשיית המידות. וגם עוד עיון יעקב וכו'. מצד שני הבאתי
אולי אם אתם זוכרים דיברתי על זה בעבר, שיש כאלה אומרים שלא. דהיינו, ספר בני יששכר כותב בחודש אלול, הרבה מהקדמונים דקדקו, יעשו לפני כסדר הזה, שיעשו כמידותיו יתברך. מהו רחום? אבל הרבה מהקדמונים סבירה לו, לא, הכוונה יגידו, יקראו בפיהם, והקדוש ברוך הוא מוחל. אומר האפלה, הגאון הקדוש בעל אפלה, הוא אומר, כתוב ככה, מה אתה אומר? אל, איך אנחנו אומרים? אל, הרתונו, למר לפונך, שלא יעשרה, בעו שלא יעשרה, זכר לנו. הוא אומר, אל הרתונו, למר לפונך, שלא יעשרה. למר, רק לקיים, לומר, העיקר שנגיד. מה ההוכחה? הרי כתוב, מה 13 מידות? השם, אל רחום וחנון. טוב, רחום, מהו רחום? אפתו רחום בסדר. מהו חנון? אפתו רחום. אבל אל, מהו אל? אפתו אל? מה, אני יכול להיות אל? אני לא יכול להיות אל. אל, הרצון הוא לומר, בוא נחשוב על זה. כיוון שב-13 מידות יש מידה שהיא אל, וזה לא יכול להיות שאנחנו נהיה אל, אז הנה, אז זה ההוכחה שמספיק לומר. ככה הוא כותב פירוש אפלה ואפלה כשמו כאילו אפלה. ובכל אופן יש שיטות כאלה, יש דעות כאלה. עכשיו, אז אני חושב שיוצא ככה. אז תלוי כל מקום לפי הגדולים שלו. אם הגדולים של הדור, גדולי הדור, גדולי הקהילה מפרשים שזה צריך לעשות כסדר הזה, אז אם כן, אז יעשו, אם לא יעשו לא יתקיים. אבל אם הם מפרשים שהכוונה מספיק לומר, זה יתקיים. עכשיו גם כן פה תלוי. אם הגדולי הדור יפסקו, סוברים שזה מביא עושר ומותר לנסות, זה יתקיים. אם לא, לא. אז אם כן, יכול להיות אם כן שזה תלוי לפי המנהיגים ולפי הגדולים של הקהילה. עכשיו, זה כבר אמרנו פה, מי שיעשה חשבון, וזה כבר 14 תירוצים בסך הכל, אני אגיד לך את התירוץ ה-15. וזה יוצא מהחפץ חיים בספר אהבת חסד. הוא אומר, לא כמו שאמרנו קודם, הוא סובר שלמרות שיש הבטחה של עושר, הוא סובר כפי שהוא דור, יש הבטחה של עושר, אבל יש מצד שני דברים שגורמים לעניות. אז אם כן, אז זה כבר אחד נגד השני. על ידי שהוא נותן מעשר, אז מצד הוא צריך להיות עשיר. יש דברים שגורמים לעניות. אז אם כן, אז בסוף זה נשאר באמצע. אז הוא לא עני ולא עשיר. זה באהבת חסד, פרק י"ט, בשולי הדף הוא כותב ככה. והוא מסביר את זה שזה כוונת חז"ל. כתוב הרי במדרש, כתוב שלא תתחסר, עשר שלא תתחסר. מה פרוט? אני עשיר או שלא יתחסר? אמרת תלוי. אם המעשר מועיל לעשיר, שלא יתחסר. אמנם כי הנה ידוע שיש הרבה דברים שמביאים לאדם לידי עניות. כעת אמרה במסכת סוכות דווקא בשביל 4 דברים נכסי בעלי בתים ויורדים לטמיון. יש דברים שגורמים עניות, הוא הזכיר חלק, אבל יש הרבה דברים. הוא מזכיר את הגמרא בסוכה, דף כ"ט עמוד ב', אחד מהם זה גסות הרוח. חס ושלום, אדם על ידי שהוא עשיר נהיה גס רוח, אז אם כן הוא משתלט על הבריות, אז אם כן אז אמר הליסלן, אז העושר הזה, או יש הרבה דברים שכתוב שאדם עושה, למשל, אדם שמאבד פירורים, קשה לענות, הרבה דברים. גמרא בחולין דף ק"ה, כתוב אלופיה, שאם אדם על הבועות שיש עליו משקה, שאם הוא מוציא אותם, אז זה קשה לענות. אז חס ושלום, אולי אנשים נכשלים בדברים כאלה, שהם קשים לענות, או שכתוב הרבה דברים, חס ושלום, איזה עוונות של דברים בגדרים של קדושה, שחס ושלום גורמים פגמים, וחס ושלום זה מביא אותם לידי ענות. אז רומז לנו המדרש, שאפילו אם יש לו דבר שתיארם לידי ענות, יש לו כנגדו מצוות מעשר, מועיל זכות המעשר על כל פנים שהוא לא יתחסר. אז אם כן, אז יש לנו יוצא ככה. דהיינו צריכים להגיד תודה רבה לקדוש ברוך הוא. גם אנשים שלא יתעשרו, אבל מצד שני שלא ירדו, על ידי זה נשארו במצב בינוני. אז מובן, אז לכן אנחנו מאמינים בני מאמינים, כתוב, וייתן לך אלוהים, מותר לשמיים. שואלים, למה אתה אומר מידת הדין? אתה מברך, צריך להגיד שם הביו, שזה לא שם של מידת הדין. תירוצו שיהודי מקבל את הדין באהבה. גוי, אמרו לו משהו, לא מתקיים, אז הוא אומר, טוב, אז חס ושלום, אז הוא לא מאמין. אבל יהודי אומר, לא, העוון הוא ג'ורם. לכן יצחק אבינו מברך את יעקב, וייתן לך אלוהים. אם מגיע לך, תקבל, אם לא. אני חושב, לכן גם אנחנו מברכים, שאדם הולך לחברו בדרך, אומרים, אלוהים יהיה עמך. לא אומרים, השם יהיה עמך. דהיינו, שחס ושלום קרה לו אסון, אבל ברכת, היה ברכה. לא, חס ושלום, מי יודע מאיזה סיבות שהקדוש ברוך הוא נפרע ממנו. לכן, אם מגיע לך, תקבל. שאל תתלונן, חס ושלום, אם אתה תחשוב שמגיע לי. אבל בעצם יש פירוש גם נוסף, שהכוונה היא שאפילו מידת הדין תסכים.
דהיינו, אפשר לפרש את זה בכמה וכמה הבנות. בכל אופן לענייננו, הרווחנו שהעניין מיושב, כמו שאמרנו, שיש 15 הסברים להסביר את זה, איך את העניין הזה, אבל מצד שני, מה שברור, שעל כל הצדדים ועל כל האופנים, שאין ספק שההנהגה הזאת זה הנהגה טובה ומשובחת ושראוי להחזיק בה, ובפרט בזמננו, להחזיק את המוסדות תורה, ומי שיראה בשולחן ערוך המקוצר הבאתי שיש ארצות שרואים שהעושר שלהם מתקיים, ובזכות שהיו הרבה אנשים, זאת אומרת, לא דיברו שם על יחידים, אז אם כן, אז מראים שההנהגה של המדינה, והרבה עשו את זה, ודווקא הם זכו. יש ארצות אחרות שהם היו במצב של עוני. הם דחוקים, אבל עכשיו אי אפשר לדעת. למה, מה אלה, זה גלגל, למה הם דחוקים? בגלל שאין להם כסף, אז הם לא נתנו מעשר, או זה מה שקוראים להם שאין. כן, אז אם כן, להם אומרים, טוב תנסו, בואו ננסה ונראה איפה, בכל אופן שיש צדדים שאפשר לנסות, אבל פשטות דעת הפוסקים לא כמו המירי שאמרנו קודם, שממש מותר לנסות. שמותר לנסות, דהיינו שחס ושלום, שאם אדם רואה שאלה, אז הוא מפסיק לעשר, כאילו על מנת. המאירי לא סובר ככה, אבל לפי פשטות הפוסקים, כמו שאמרנו גם מאבקת רוכל והרבה פוסקים שסוברים, שהאדם מותר לנסות, דהיינו אפילו אדם רואה שהמצב שלו דחוק, והוא יכול לנסות לכמה חודשים, ולראות אם יש לו הטבה לפחות בכספים, שהוא מתאושש במצב שלו, זה סימן טוב, ובעזרת השם שככה ימשיך ויעשה ויצליח, ובכל מקרה אסור שחס ושלום שהאדם יהיה לו טענות על מידת שקדוש ברוך הוא לא נתן לו, כי סופו של דבר ברור שזה לטובתו, כמו שאמרנו, כי אז אשר יאהב אדונו יוכיח עובד בן ארצה, שנקבל את מה שנתנו לנו מהשמיים באהבה. אמן. אפשר לקראת עוד תורות, שאסור שהוא נותן מעשר להתגאות. מה? שאסור להתגאות. כן, אז אם הוא אסור להתגאות, אין לו את הזכות. איך אתה בדרך נראה? כתוב שאסור להתגאות. ברור, כל דבר. בנתינה, כאילו יש פה פגם בנתינה. כן, אבל לאנשים נותנים מעשר איך הם מגיעים. נותנים מרגישים, איפה בא לידי ביטוי הגאווה. יכול להיות שהוא מרגיש שהוא עושה את זה. זה בגדר חובה לעשות כספים? לא, זה לא חובה. זה לא חובה, אבל זה הנהגה טובה ומשובחת אפשר לראות בשעון המקוצר זה מוסבר בדיוק כמקור. רק חשבתי אולי עם ההנהגה שהרב אדיר היה משם, שבגלל שהם אפילו שהיה להם עוונות יעשו. הוא אומר אולי אחרי שהם יתקנו, אז הוא יכול לומר להם תתקנו. אחרי שיתקנו. כן. אתה רוצה לצחוק. אומר, אם יתקנו. אחרי שאמרתי לכם את זה, אז... יוכיחו ויקיימו, ובתנאי, הבאת עליה. לא כל כך מסתבר, כי זה נראה שיש כל כך עוונות כאלה קשים, שם 5 דברים. מביא את זה בסוף, זה לא בא בסוף, אולי אחרי שיחזרו בתשובה. צודק, שער יותר עושים לו נעל. בסדר, מסכים את זה. שירות רב חיים, שאומרים בסנדק, לא אצלו, שאומרים יש שירות בתורה גם. כן. חיבר עוד ספר. גם זה טוב. בסדר. תעשר רב לקבל. ماذا ما نحن لو نخل مش سمنا حاجة من فيه بيرها بثين وأبراهيم صبي عقاب خلق الجوات ورخي طولك ونام شيئا مثل ميذا عاد باريخ إشمال الحي ويعريخ المير فيك ورسول الله صبي شيئا ندرك هذا الترام وقنبال خوي رساني الباطل يباريخ مع سيادة وصر وانا ذلك السيادة يفتح لي بوليف وانا لك المترى ذلك ذلك العام وثوري وثوري المليك كل مشهر لي بوليف وقام وضوى إيك يوم هرم الرجل وضوى ذا النوعي الشرب وعلى الله خير الأوطان يقوم